אחרי החלום של פרעו, הרי החלום של פרעו היה סיבה מן השמיים להוציא את יוסף מן הבור. בן פורת יוסף, בן פרות יוסף. הוא על ידי הפרות של החלום של פרעה, אתם יודעים, פעם מישהו אמר שהמדענים מצאו את העצמות של הפרות שהיו במצרים. בסדר, מי שהבין, הבין. אבל כן, צריך להיות מעבול לחשוב בזה, כן? כי זה היה חלום. אבל כן, לא חלום, לא פרות ולא גרביים, שום דבר. חלום, חלום זה חלום. אבל פרעה חולם. רבותיי, פרעה חולם חלום, בכל החרטומים, כל החרטות האלה, אין פותר אותם לפרעו. פותר יש, לפרעו אין. כי פתרו לו שום דבר שלא נכנס לו באוזן. כי פרעו חלם גם את החלום וגם את הפתרון. הוא ידע מה הפתרון, אבל הוא שכח אותו. נבוכדנצר, פה כתוב אצלו, אצל פרעו, ויהי בבוקר ותיפעם רוחו. אצל נבוכדנצר חלם חלום וכתוב ויהי בבוקר ותתפעם רוחו. שואלים חזן, מה זה תתפעם? תתפעם. למה פה תתפעם, פה תתפעם? אין דבר כזה סתם. גם להבדיל, יש לך אצל אצל רבקה, והנה תומים בביתנה, ואצל תמר, והנה תאומים. למה שם תומים בלי א', פה תאומים? שם תומים, אחד צדיק, אחד מזרו. פה תאומים, שתי צדיקים. אין אותו בתורה סתם. הם שעמם לתורה. כל עוד זה עולמות. אז גם פה, מה זה ותיפעם ותתפעם? רואים חז"ל, פה פרעה שכח רק את הפתרון, שם נבוכדנצר, המבול הזה, שכח גם את החלום וגם את הפתרון. והוא שואל את החרטומים שלו, היה לו, המדרש אומר, היה לו אוניברסיטה לפתרון חלומות. היה משקיע בימים של כסף. אמר להם, בוא'נה, בוא'נה, משקיע בלכם כסף, בוא תגיד, תפרו לי את החלום. טוב, מה חלמת? לא יודע, תגידו לי מה חלמתי ומה הפתרון. עכשיו נבוכדנצר אין אצלו, אתה מעקם את הפה, אתה מת. ככה, בן אדם עשה ככה, מת. אין, לא היה אדם עריץ בבריאה כמו נבוכדנצר. ככה אומרים חז"ל. הסירב לא פתח ביתה. אתם יודעים מה זה מי שיחס לו לכן, לא יוצא בחיים. אדם הולך ברחוב, מחייך סתם, עושה ככה, הורג אותו. למה אתה צחקת עליי? מה יש לי לצחוק עליך? נבוכד, היה נראה כמו כד, אומרים חז"ל, מרובע. אותו רוחב, זה מטר מרובע, אתם מבינים? אותו רוחב, אותו אורך, נראה כמו טלוויזיה הולכת. עכשיו מי שראה אותו היה צוחק, אבל הוא יעריץ בר מינן, נמוך, כל קצרי הקומה מלאה עורמה, פרעה היה נמוך, נבוכדנצר היה נמוך, כל אלה היו נמוכים, קטנים, ממש מטורפים. אבל על כל פנים, שם את נבוכדנצר הוא שכח גם את החלום. מי ימצא לו את החלום? הוא הרג כל האנשים שהיו באוניברסיטה, קרא את כולם. אלה ראו שקלטה אליהם הרע, עוד מעט כולם ימותו. מה עושים? פטנט הכי טוב. מה אתה בא אלינו? לך ליהודים. יהודים? יאללה. אמר ליהודים את הפרוטר החלום, אני יורד את כולכם. בא אליו דניאל. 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 דניאל יש חמודות. אמר לו, תן לי. תן לי יומיים, אני אתן לך את כל החלום ואת הפתרון. כך ארבע. בא, אמר לו את כל החלום, נבוכדנצר אמר ככה. כמעט מת. אומר לו את כל החלום. וגם יוסף. כשאמר לפרעו את החלום, מה פרעו אומר ליוסף? בחלומי, הנני עומד על שפת היאור. הנני עומד על שפת היאור. ומה יוסף אומר לו? שם כתוב אצל יוסף, עדוד בי הוסף, כך אומר דוד המלך בתהילים, עדוד בי הוסף שמו בצאתו על ארץ מצרים. שפת לא ידעתי. מה פרעו יוסף אומר לפרעו? שפת לא ידעתי, אתה בחלום לא היה שפת היאור. אתה עמדת על היאור. איך בחלום של פרעה כתוב? והנה עומד על היאור. וכשהוא מספר ליוסף מה הוא אומר על שפת היאור. למה? הוא התבייש מיוסף. למה? פרעה היה בחלום עומד על היאור. למה? כי הוא אמר שהוא אלוהים. לי יאורי ואני עשיתיני. היאור שלי ואני עשיתי את עצמי. המטומטם הזה אומר. הוא ברא את עצמו. אז הוא אומר אני על היאור. אבל כשהוא סיפר ליוסף לא נעים לו. מה יגיד לו שהוא אלוהים? רבותיי, אני רוצה רק להגיד לכם משהו. אני שואל אתכם שאלה, פרעה מתבייש ממישהו? כן או לא? זה אחד ש... בואי נראה, רבותיי, זה פרעה מלך מצרים. זה בן אדם עם עוצמות שאי אפשר לתאר. הוא לא רואה אף אחד בעיניים. הוא בשנייה מעלים בן אדם. יוצא לו איזה אחד מבית כלא, והוא עושה לו חשבון. לא נעים לו להגיד לו, אינני עומד על היאור. הוא אומר לו, על שפת. מה? למה? אבל די, דעו לכם, לתלמיד חכם, לצדיק, כולם עושים חשבון אפילו באיך.
בן אדם שרואים אותו יראי שמיים, שימו חשבון. פחדים ממנו. לא משנה, ובשביל זה גם מי שבן תורה נקרא מלך, מן מלכי רבנן. המלכים האמיתיים אלה תלמידי החכמים. רבותיי, פרעו עושה חשבון ליוסף. יש לך פה עבד שיצא מהכלא. ושם איתנו עבד, עברי. נער, עבד, עברי. שלוש לשונות של ביזיון מכנה אותו. רש"י אומר, ארורים רשעים. שהם כפויי טובה, שטובתם אינם טובה. מה הוא אומר? שם איתנו נער, עברי, עבד. נער, אין לו שכל. אבל, עברי, כי תועבה אליי למצרים לאכול את העברים לחם. עבד, כתוב בנימוסי מצרים שלעולם עבד לא ימלוך. זאת אומרת, הוא קודם כל הכין את הקרקע, שיוסף יפתור את החלום ותחזור למאורה שלך. תכניס אותו חזרה לכלא. ואתה יוסף נמצא בכלא המצרי 12 שנה. ובסוף לא בגלל ששר המשקים סיפר, אלא הוא אומר לפרעה את, את חטאי אני מזכיר היום. כשלא מוציא מי שיפתור, מה הוא אומר לו? את חטאי אני מזכיר היום. פרעה קצף על עבדיו, ויתן אותי ואת שר הטבחים במשמר בצר, אותי ואת שר האופים במשמר בצר הטבחים, ונחל מהחלום בלילה אחד אני והוא שכיפרו חלומו חלמנו, ושם איתנו נער עברי עבד לשר הטבחים. ויפתור לנו את חלומותינו כאשר פתר לנו את חלומותינו, כן היה. בואי נעשה תותח אדון פרעה, אין פותרי חלומות כאלה, תביאו אותו. ויגלח, ויחלף סמלותיו, ויריצוהו מן הבור, ויעמוד לפני פרעה. 12 שנה בן אדם הזה לא ראה יום. חברים, תבינו מה אני מדבר איתכם. זה בור, חושך, ענן וערפל, 12 שנה לא ראה יום. יש לו שיער 12 שנה, כמו נזיר. יפה תואר ויפה מראה, אני הייתי בטוח שכבר מזמן לא. אדם 12 שנה בכלא של ישראל, שים אותו בגיל 20, תוציא אותו בגיל 32, תראו, נראה בן 66, אם לא בן 70. פרעה לא, יוסף לא גידל שערה לבנה אחת, נשאר אותו דבר. כולו מלא באמונה, דבוק באלוקיו, כאילו הוא עכשיו בבית. שום שינוי לא קרה באיש הזה. לילה שלפני כן, אומר המדרש, בא אצלו המלאך מיכאל, אומר לו בוינה, קום, תעשה נטילת ידיים. מה יש? אתם יודעים, רש"י הקדוש, רש"י, אנחנו מדברים על יוסף. רש"י, לא יוסף הצדיק, מה אתה נבהל? רש"י, נפטר לבית עולמו רבנו שלמה יצחקי, ענק שבענקים הזה, בלעדיו אין לנו תורה, לא מבינים, לא חומש, לא גמרא, נסו לפתוח גמרא בלי רש"י. כל הרבנים שאתם רואים היום לא היו רבנים. אף אחד לא ידע ללמוד, לפתוח את הגמרא לא יוכלו. אין דברים כאלה. זה מטורף. מה שעשה האיש הזה, הענק הזה, זה מפחיד. רש"י הקדוש, נפטר לבית עולמו. אחרי זמן מה מהפטירתו, הוא בא אצל הנכד שלו באמצע הלילה. מהיר אותו. סבא, מה אתה עושה פה? אתה נפטרת. לא, קום, אין זמן לשאלות. לך תול ידיים, נראה. תול ידיים, אני באתי, שלחו אותי מעולם העליון, אין לי מנוחה בגללך, קום, קום, תול ידיים. באתי ללמד אותך שם המפורש. תול ידיים, דבר. הלך נתן ידיים, דבר ברכות התורה, אמר לו, מה קרה סבא? אמר לו, הגעתי לעולם העליון, תקשיבו טוב. אמרו לי, תשמע, אתה רש"י, תראו איזה מפחיד. חז"ל אומרים, מסכת סנהדרין, כתוב בפסוק, ומונה עבר יקבוהו לעום. מה זה אומוני הבר יקבעו ליום? אין בר אלא תורה. שנאמר לכו לחמו ולחמי, בר זה אוכל. ואין לאום אלא עוברים שבמאי אימם, שנאמר, עוברים, תינוקות נקראים לאום, שנאמר, ולאום מלאום יימץ. אומרת הגמרא, מונה הבר, מי שמונה דבר תורה או דבר הלכה מתלמידו, אפילו עוברים שבמאי אימם מקללים אותו. שנאמר, מונה הבר יקבעו ליום. אמרו לו, רש"י, רש"י, חזק וברוך, תראו איזה תביעה יש בשמיים, תראו כמה מפחיד. רש"י, מה זה, כל התורה? כל שנייה, אין בשנייה בעולם שאדם לא לומד רש"י, אין דבר כזה. אין ספר בעולם, רבותיי, שמזכירים יותר, אחד מהראשונים, מי שאתם רוצים, שמזכירים יותר מרש"י. אין דבר כזה. אמרו לו, תשמע, אתה מנעת דבר הלכה מנכדך. הוא ביקש ממך ללמד אותו שם המפורש, ולא לימדת אותו. לא, כן, ריבונו של עולם, אני רש"י לא רוצה ללמד, תראה כמה כתבתי. אבל אני פחדתי ללמד אותו את שם המפורש בין 72 אותיות, כי אתה יודע, לא מוסרים אותו אלא, ואני פחדתי שהוא לא ראוי. אמרו לו, טוב, עכשיו אתה רואה שהוא ראוי, נכון?
אז זה התיקון שלך, רד למטה, תלמד אותו, אחרי זה תחזור, תקבל את המנוחה שלך הנכונה למעלה בעולם העליון. אומר לו, אין זמן עכשיו לדיבורים, שם! תלת הידיים, יאללה. תלמד אותו שם בין 77 אותיות, רש"י נעלם. אז אתה שואל אותי על יוסף, יוסף באמצע הלילה בא אצלו מלאך, ואומר לו, יויזלה, קום, קום, קום! עכשיו, באמצע הלילה. אמר לו, תול ידיים, ברכות התורה, יאללה. צריך ללמד אותך עכשיו 70 שפות. 70 שפות, עכשיו? איך 70 שפות בלילה אחד? אמר לו, אל תדאג. התחיל ללמד אותו, לימד אותו אנגלית, עבר לצרפתית, שכח אנגלית. לימד אותו צרפתית, עבר לפרסית, אמר לו, צ'י מיגי, אמר לו, צ'י מיגי, לא זוכר צרפתית, ולא אנגלית. אמר לו, צ'י מיגי, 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 לא יודע כלום. אמר לו, בוא נה, בוא נה, בוא נה, אני אוסיף לך עוד. עדות בי הוסף. יי הוסף, אוסיף לו עוד היי. שמו בצאתו על ארץ מצרים. שפת לא ידעתי, ישמע, שפה שלא ידעתי לשמוע, ידעתי, אני עכשיו שומע, מבין. זכר הכל. אמר לו, חזק וברוך. תגיד, דבר איתי צרפתית, אמר לו, קווה, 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 קווה. אמר לו, חזק וברוך, מכה צפרדע. יאללה, מה עכשיו? צ'י מיגי, אמר לו, נדה מיגי. אמר לו, חזק וברוך, יאללה. דיבר איתו בוחרי, דיבר איתו צינית, קווה, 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 אל תשאל, כל השפות שולט. בבוקר, ויריצו, ויחלף סמלותיו, ויגלח, ויחלף סמלותיו, ועמוד, ויריצו למן הבור, ועמוד לפני פרעה. פרעה מסתכן, יוסף אחרי, זה היה בכלא? תראה איזה, זה נראה כמו מלך. תראה איזה יפה הוא. אין לו שערה לבנה בראש. הוא נראה ילד. מה, הכלא לא עשה לו כלום? הכלא המצרי לא ריסק אותו? כלום. אומר לו פרעה, תגיד לי, בחלומי, והנה, רגע, רגע, לפני זה, אני יושב פה למעלה, פרעה היה נמוך. אתם יודעים, הוא יושב על שפת המדרכה מנדנד רגליים. זה פרעה, זה גמד. הוא עמז, כנו עמה, וכולו עמה. דרום. עכשיו הוא יושב למעלה על הכיסא, מנדנד רגליים ככה. הוא אומר לו, שם היה במצרים חוק 70 מדרגות, כנגד כל מדרגה, שפה. אומר לו, speak English? English, אבו אבו English. דבר איתו אנגלית ספרותית. או, זה מהכלא זה? תאמין לי, המצרים חבל על הזמן, תראה מה יש להם בכלא, תראה מה יש להם בפקולטות. מה יש לכם בפקולטות? פח זבל. צרפתית? בטח, קווה קווה קווה, עלת מדרגה. סינית? עשה לו את כל הקפיצים. כל הסוגה של הקפיצים עשה. עלה, יאללה יפנית. מגיע עד למעלה, בוא נו, יודע את כל השפות, זה מטורף, 70 שפות. תדעו לך, כל אחד שהיה בסנהדרין היה חייב לדעת 70 שפות. חכמי ישראל, בסנהדרין, כולם יודעים 70 שפות. יודעים גם, אפילו יודעים בקיאים בכישופים, ככה גמרא אומרת. כדי שאם יבוא מישהו יעשה כישופים, יכולים לזה, הכל יודעים. אפשר לדעת מי זה הסנהדרין, אנחנו נתעלף. יוסף הצדיק מגיע עד לכיסא של פרעה ואומר לו פרעה, בוא נו, אתה יודע את כל השפות. אבל מה זאת אומרת, חסר פה מדרגה. מה זה חסר מדרגה? 70 מדרגות, 70 שפות. יש עוד שפה. מה עוד שפה? אין עוד שפה, אני לא מכיר. מה לא, טיפש, יש שפה שהקדוש ברוך הוא ברא איתה את עולמו, שפת הקודש. התחיל לדבר איתו, אמר לו, מה נשמע, מה שלומך? אה? לא מבין מה אתה אומר. אמר לו, אני יודע ש... אמר לו, אל תגלה את אף אחד. יורידו אותי מהכיסא. אתה יודע, 71, וואו! פרעה התרגש, הוא אמר לו שזה... עכשיו, פרעה כבר יודע לפני מי הוא עומד. עכשיו, הוא מספר לו את החלום, הוא כולו רואה את מהילד הזה. הוא אומר, בואי נה, זה מפחיד. הוא מספר לו את החלום, הוא רואה את העיניים. אתה יודע, כשאתה מסתכל על עיניים של בן אדם, אתה רואה עיניים חכמות ועיניים מבינות, ואתה נשבע בקסם שלו. פרעה עם כל זה שמלך התעלף. מספר לו את החלום. יוסף אומר לו, ואני שנות את החלום אל פרעה פעמיים? חלום אחד הוא. למה בשחלום פעמיים? כי במהר האלוהים לעשותו. ויוסף מסביר לו את כל החלום. פרות יפות, פרות רעות, מה שראית עם השיבולים, הכל זה אותו דבר. שיבולים זה עניין של תבואה. פרות זה עניין של חרישה. גם יוסף כשחלם את החלום. בחלומי, והנה קמה אלומתי וגם ניצבה. והנה תסו בין האלומותיכם ותשתחווה בין האלומותי. מה סבירים חז"ל במדרש? האלומה שלי... שאני במצרים, הרי מה יוסף עשה? הלך לקח, אמר לפרעה, ואתה ירא פרעה, ויפקד פקידים על כל ארץ מצרים. תעשה פקידים. ותאסוף את כל התבואה ממצרים, ותשמור אותה לימי הרעב. אתם חושבים שכולם לא שמרו?
כולם שמרו. של כולם נרקב, רק של יוסף נשמר. פילי פלאות. אין, לא, שום דבר. יוסף צם, יש לו ברכה, הם שמים, הכל נרקב. אומר ליוסף לאחים שלו, הנה, כמה אלומתי וגם ניצבה. אלומה שאני אשים, את האוכל שאני אשים, היא תהיה ניצבה. אבל תסובן אלומותיכם, שלכם יחמושו, שלכם יפלו, רק שלי תעמוד. אתם תבואו ותחבו לקבל אוכל, כי רק אני ידע לשמור על האוכל. יוסף הוא השליט על הארץ. הוא השליט על הארץ, רבותה, על הארץ, על האדמה. הוא המשביר לכל עם הארץ, כי הוא צדיק והוא קדוש. הוא שומר את עצמו בקדושה, והוא דבוק באלוקיו, והוא לא מחזיק טבעות על עיניו שלא אני, ואתה לא אתם שלחתם אותי נקי האלוקים. לא אני, אני לא מלך, אני כלום. יש רק אחד שהוא בעל בית על העולם. זה יוסף. רבותיי, פרעה מסתכל עליו, העיניים שלו יוצאות. רבותיי, זה המזל שלנו שכשבחור עשה ליוסף, בן פורת יוסף, למה אם לא עם העין הרע שלה יורג אותו. אתה יודע מה זה עין של מצרי? ועוד מלך? פקסת עין, אומרים העיראקים. מוצץ לו עין. כמעט בלע אותו עם העיניים שלו. ויוסף פותר, מה אומר פרעה? רבותיי, יוסף זה הבן אדם הראשון בעולם שהעיז לומר לפני פרעה את השם אלוקים. מי שהיה מעיז להזכיר משהו אחר חוץ מפרעה במצרים זה מטורף. ויוסף אומר לפרעה, את אשר האלוקים עושה יגיד לפרעה. אחרתו משחקים אחד לשני. זהו, הוא מת. הוא מת. הוא מת. אמר, הוא הלך. והם רואים את פרעה. מה אתה אומר, באמת? ומה עוד? מה זה, זה נהיה מטומטם זה. מה קרה לו? מה, הוא נתן לו סם? דפק לו המוח? זה פרעה שאנחנו לא מכירים, הוא דפק לו השכל. והכי מצחיק, בסוף הם רואים גם מה הוא אומר. אומר לו יוסף, ירא פרעה ויפקד פקידים. אומר לו, תגיד לי, איזה פקידים בראש שלך? אומר לחרטומים שלו, הנמצא חזה איש אשר רוח אלוהים בו! חרטומים מסתכלים אחד לשני, זה דח מוחו, זה נדפק לו המוח. הדתי הזה יחזיר אותו בתשובה. תדעו לכם, אם מחר אתם רואים פרעה בא עם ציצית לארמון. אתם מבינים על מה אני מדבר, רבותיי? בן אדם אחד, תוך 10 דקות, חצי שעה, שעתיים, 4 שעות, הופך את הקופסה של כולם. מה זה האיש הזה? אתם יודעים מה זה האיש הזה? אחד שלא עושה חשבון אף אחד. וכשפרעה אומר לו, ואני שמעתי עליך, תשמע חלום לפתור אותו, יוסף אומר לו, טוב שאתה לא אומר שאני אחראי על מזג האוויר גם. אמר לו, בלעדיי, אני? ממש טעית, אני לא יודע, אתה טעית בכתובת, אני לא יודע לכתוב חלום. אלוהים יענה את שלום פרעה. וזה הפעם הראשונה שאני מפגשת, הוא גם מזכיר שם שמיים. רבותיי והבן אדם, בוא נע, זה הצ'אנס שלך. השם העלה אותך מהבור, זה הצ'אנס שלך. תגיד, בטח, אני פותר חלומת מדופלן כבר שנים, יש לי ותק. מה, אתה נורמלי? שום כלום, בלעדיי. רבותיי, התבטלות מוחלטת לקדוש ברוך הוא. אלוהים יענה את שלום פרעה. דווקא זה מה שקסים את פרעה. בוא נע, בן אדם הזה יש לו קלף ביד לשחק איתי ותראה מה הוא עושה. בוא נע, זה בן אדם שבאמת יראה שמיים, זה לא שחקן. איזה כוח, תגידו לי אתם. כוח של מסירות נפש, כוח של התבטלות לבורא, גם במחיר שאני אחזור לכלא. לא! אין סיכוי שאני אחזור לכלא. אם הקדוש ברוך הוא הוציא אותי, אם הוא הכניס אותי, הוא יוציא אותי. חיתני מיור דיבו! אתם יודעים, הרבה פעמים יכול לקרות לנו בני האדם קטע נורא והיום. אתם יודעים, אנחנו עושים מצווה. מצפים לתגמול של שכר, לפחות לא לקבל גפה. אתה עושה מצווה, ואתה מקבל פצצה. אתה עושה עוד מצווה, אתה מקבל פצצה יותר גדולה. מה הולך כאן? בואי נעמה, נלחמים איתי! יוסף, פעם ראשונה שהלך לעשות מצווה. מה זה פעם ראשונה? הוא עושה מלא מצוות. פעם ראשונה שהלך לעשות מצווה, אני מברך שהוא נזק. אבא שלו מינה אותו שליח מצווה בהליכה ובחזרה, ושליחי מצווה לא נזקים לו בהליכה ובחזרתם. לך נער וראה את שלום אחיך ואת שלום הצון, ואשיבני דבר. לך, שליח מצווה בהליכה, ואשיבני, שליח מצווה בחזרה. הוא הולך לעשות את רצון אבי, אפילו שהוא יודע שאחים שלו שונאים אותו. הוא נזרק לבור, הוא נהיה עבד. הוא בורח מהעבירה, מאשת פוטיפר. הוא עושה את הכל כדי לא לחתור. מה הוא מקבל? עוד פעם בור. בוא שם, אני גוגו. מה, משחקים איתי בור ערבי? כל פעם אני עושה מצווה, זרוקתי לבור. הוא שאל שאלות. אבל זה מפחיד מה שאני אומר. זה כל כך גדול עלינו. אבל מה שאני אומר, רבותיי, דע לך. אתה תגיע בסוף למלכות. אם אתה תדע לשתוק, אם אנחנו נדע לבלוע, השם נתן,
בנו של העולם, אני לא מערער אחריך. אתה עשית את הכי טוב. אבל זה נראה לי לא טוב. אוקיי, תחליף משקפיים. תוציא את המשקפי ריתוך. אתה עולה במשקפי ריתוך, אתה רואה כל שחור. קח המשקפיים קצת יותר בהירות, ותנסה לראות בתוך החושך גם טיפה את הניצוץ של האור. חנוכה רבותיי זה לראות את האור שבתוך החושך. שבכל יהודי, וגם בעצמנו. אנחנו אוהבים לשפוט את עצמנו לרע, אני דפוק, אני גמור. אין לי תקנה. עזוב אותך, אני הבטחתי לעצמי מיליון פעם ולגם לקדוש ברוך הוא, ותמיד בסוף נפלתי חזרה. הלו. הלו. בחורצ'יק. תתעורר. מי שדיבר עכשיו זה לא אתה, זה היצר רבי כבודו ועצמו. זה לא אתה. הוא רוצה לייאש אותך מהעבודה. הוא רוצה להפיל אותך ברוחך. מי שרוצה לנצח צבא הכי חזק בעולם, יוריד להם את המורל, הם שלו. מה אתה שומע את השטויות? תחפש את האור, את נקודת האור שבתוך החושך. נכון, יש חושך. אני לא אמרתי שאני מלאך. אנחנו לא מלאכים. אנחנו לא מלאכים, מה לעשות? אני בן אדם. אדם, אין מה לעשות. כי אדם אין צדיק בארץ שעשה טוב הולכת. אוקיי. נפלתי, קמתי. עוד פעם נפלתי, עוד פעם קמתי. ואם לא נפלתי, לא קמתי. ולא היה לי חושך, אז השם לא היה אור לי. כל טוב. סע. סע קדימה. הפנים תמיד קדימה. מי שמסתובב אחורה נהיה נציב מלח. נתקע. קדימה, אח שלי. נכון, תהיתי 20 פעם, 200 פעם, 200 אלף פעם, 7 איפול צדיק, וכאן, 7 זה לא 7, זה 700, 7,000, 7 מיליון, 7 מיליארד, אבל כאן. יוסף תמיד היה עם הפנים קדימה. העיניים שלו תמיד ראו רק טוב. הוא לא חיפש לראות שחורות. אותי זה האדם המצליח, גם בעצמו וגם באחרים. כל גדולי העולם שאנחנו מכירים בעל שם טוב, כל אלה שהתוו דרך לתלמידים שלהם איך לנהל עולם. פעם רבי ישראל בעל שם טוב עליו השלום שרגם בכל ישראל. הוא, התלמיד שלו, היה, לא זוכר מי זה היה, רבי, לא זוכר. אחד התלמידים שלו, מה היה איתו? הוא גם היה אדמור. תלמידים של השם בעל שם טוב, זה מהם אדמורים. אז הוא, יהודי אחד הגיע, אתם יודעים, בזמנם יהודי מגיע לרב, לאדמור, ככה, לעשות איתו שבת בשבילו, וואו, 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 הוא היה מוכן לתת את החיים שלו בשביל זה. ואחד הגיע עם עגלה וסוס, ככה, יצא מהעיר שלו ומסכן נתקע בדרך עם שלגים, ובסוף מסכן, כשהוא הגיע לעיר של הרבה, כבר נכנס שבת. הוא היה עם הסוס והעגלה. יורד מהעגלה ובוכה, ובעל הרב, ברב, חיללתי שבת בעבודתי הרבים. הרב, תן לי תיקון, הרב, מה אני עושה? אמרתי, עכשיו תשמח בשבת, מוצא שבת תבוא אצלי. לבית זה מוצא שבת, מה אמר לו? נתן לו צומות מפה ועד אחר כך. מסכן זה, התחיל לצום. זמן, אחרי כמה זמן, תקופה של איזה שבוע, שבועיים, היה אצל הבעל שם טוב אותו יהודי. בא אצל הבעל שם טוב, הוא רבי, חיללתי שבת, וקשה לי הצומות. הוא אומר לו, איזה צומות? הוא אומר לו, התלמיד שלך, הרבי שלי, ואמר לי לצום. הוא אומר לו, מה? לא, לא, אל תצום. אז מה אני אעשה? איך אני אתקן את זה? אמר לו, כמה שמן אתה שם בנרות שבת? אמר לו, אני שם. שם כמות, נגיד, של 80 סיסי. אמר לו, היום תוסיף כל שבת 10 סיסי על נרות, זה התיקון שלך. זהו, בלי צור, אמרו לו, בלי צור. איזה שמחה. הרב מבטיח לי עולם הבא. מה לא מבטיח לך, לך. לימים נפגש הבעל שם טוב עם תלמידו, זה הרבה. אמר לו, אין לך אהבת ישראל? מה אתה אומר לו לצור? אתה לא יודע כמה הלב שלו שורף לו מעל הקדוש ברוך הוא, שורף לאיש הזה, שהוא צייר את אבא בשמיים, שהוא נכשל בחילול שבת, לא מספיק זה, אתה נותן לו צומות? מה אתה עושה? ככה לא בונים עולם. שמעתם? זה בעל שם טוב. זה הסתכלות של אבא. לא, לא חס ושלום שהתלמיד שלו פחות. הוא גם גדול, אבל הרב לימד אותו, תשמע, סיפרתי לכם. לכמה זמן, סיפרתי לכם כבר כמה פעמים, בדרך כלל בפסח אני מספר לכם את זה, אותו תלמיד שלי מאור יהודה. מה זה, יש אנשים ש... לא על זה אני מדבר חלילה. סתם, אני אומר לפעמים אנשים, יש קטע כזה, כמו שרופא אוהב להרגיש עליונות, ואיך הוא מדגיש את העליונות שלו? הוא
המצב שלך חמור מאוד. זה נותן לך הרגשה של עליונות. אני כבר אם תחיה או תמות, יד פקס את עינק. יכול להיות יחיה יותר ממך, אתה תמות היום, הוא יחיה עוד 40 שנה. מה אתה בבלטמון? אתה קובע מי יחיה או ימות? אז הרגשה של עליונות, הוא יקבע, אתה מבין? אתה נראה לי עוד שבועיים. נער שלי, אני יום אחד אחריך. יום אחד אחריך. איפה זה? אז יש כאן לפעמים גם הרגשה חלילה בן אדם שיכול להיות עם תורה להרגיש עליונות על מישהו אחר. מה אתה מרגיש עליונות? לפני כמה זמן סיפרתי לכם, לפני זה, לא יודע, אולי 10 שנים, אחד התלמידים שלי מאוד גדול מתקשר אליי. הוא נהג בגרר, עובד בגרר, הוא מספר לי. מתקשר אליי בפסח בוכה. אמרתי, מה קרה? מה קרה? מה יש לך? תרגע. הוא בוכה, אני לא יכול לשמוע מילה. עד שהרגעתי אותו. הוא אומר לי, אתה זוכר שאמרת לעשות בדיקת חמץ באוטו? אמרתי לו, נו. ואתה אמרת לבדוק הכל. ואני אמרתי, מה יכול להיות באוטו? לא פדקתי כלום. ונסעתי ככה. ובאמצע הדרך אני נוסע. ואתה יודע מה, אתה יודע, זה הרגל. אני מושיט את הכפפות פותח. הוצאתי חבילה קבוקים, היה לי שם. ואני מברך בזונות ואוכל. אוכל חמץ בפסח. אומר, פתאום נתתי חריקה. אשר חשוב שהשתגעתי. פסח! הוא נתן צרכה, כל הגלובוס זז. אתם יודעים מה קורה ליהודי בתוך הבטן? הוא מרגיש שהוא הולך למות. הוא אומר, צלצלתי לאיזה רב. מה אמר לו הערב רב הזה? אמר לו, אתה לא תסיים שנתך, השנה אתה מת. זה רב, זה כומר. זה תשובות של כמרים! מה אתה משוגע? אבל אתה מה זה קורה? אתה, אתה, אתה שמיים, הוא מחפש מישהו שינחם אותו. אתה לא... אמרתי לו, אני אחראי. אתה לא תסיים את שנתך, אתה תחיה עד 120. הרב, אתה מעודד אותי? אני מבטיח לך. אמרתי לו, הצעקה שנתת, הצער שלך, אתה לא מבין איזה תיקון עשית. רק מה? תעשה תשובה, תתחרט על העבר, תקבל לעצמך לעתיד, לבדוק את האוטו בפסח! היום, הוא בודק עם לייזר. הוא לא משחק, הוא הופך את האוטו! הוא בודק בתוך הוו גרירה, אם לא נשאר גם פירורים. שלא יאכל את הוו באמצע הדרך. אז את, מה? עליונות? מה אנחנו חפשים להרגיש עליונות על מישהו אחר? למה אתה נקי? יש מישהו שיכול להגיד, שמע, אני... בוא נע, תדע לך דבר אחד. אתה עושה דברים, עובר לך קשיים, עובר לך בעיות, הלו! השם רואה את זה. רבותיי, הקדוש ברוך הוא מסתכל על כל ניואנס, כל פיפס, כל ערעור תשובה, כל מחשבה טובה. אין לנו מושג, רבותיי, מחשבה טובה, כמה כוח יש לה. כל ערעור תשובה, כל צעקה, כל תזוזה של יד. אתה לא מבין מה אתה פועל למעלה. רבותיי, יוסף הצדיק חי את זה. תדע לך, קשה לך, עשית מצוות ולא הולך. אל תבעט. חבל שעשית את המצווה, חס ושלום, בחיים שלך תגיד את זה. כי תדע לך שיש למעלה מישהו מאוד רחמן ואוהב שמסתכל עליך ורוצה שתצליח. והוא נותן לך ניסיונות. הוא רוצה לחפר לך על העוונות בעולם הזה, שלא תגיע לעולם הבא עם עוונות ולא תצטרך לשלם שם, שם זה מאוד יקר. פה רבותיי זה בלירה וחצי. לירה וחצי. שמה? אימאלה. אם אדם היה רואה, אימאלה. איזה שתבח שמך לעד, עודך השם, דוד המלך אומר, עודך השם כי ענפת בי. אתה אומר, זה ענפת בי? אני מודה לך שכיסחת אותי. הכל טוב. כוס ישועות יסעו שם השם יקרא, צרה ויגון אמצעו שם השם יקרא. הכל טוב. אנחנו צריכים ללמוד, רבותיי, יוסף הצדיק זה לא סיפור. אין, התורה זה לא סיפורי עם חס ושלום. אומר הזוהר הקדוש, מי שאומר שהתורה זה סיפורי דברים, טיפח רוחו. זה התורה שלנו חלילה. התורה באה ללמד אותנו דרך. בואו נה, רבותיי, תסתכלו. ילד בן 18 שנה, 17 שנה, 18 שנה במצרים, ניסיונות עם אשת פוטיפר, ניסיון של נומך, הוא קיבל את כל הניסיונות. ניסיון של ממלכה. אין אדוני יוסף יודע מה איתו בבית. הכל המפתחות אצלו ביד. שלטון, בום, לכלא. בתוך הכלא גם מקבל את כל המפתחות של כל אסירי המלך ביד של יוסף. הוא שמה, בום, עלייה, בוא הנה להיות מלך במצרים, עבד כי ימלוך, אתה צריך להתחיל מטורף בעולם. רבותיי, זה האנשים הכי שפלים שהיו בגלובוס, אלה שהיו עבד כי ימלוך. לא היה בעולם מלך רב חסד כמו יוסף, לא היה דברים כאלה. למה?
תחת אלוקים אני, מי אני? יש פה בעל הבית, יש פה מישהו שמושך מחוטים. אני מבחינתי מוסר נפש. אני מוכן למות כדי לא לובש את האחים שלי. וכך היה. למות בשביל מי שלא, שביזה אותי. מישהו שישה בי כלבים וזרק אותי לתוך בור של נחשים ועקרבים, מישהו שניתק אותי מאבא שלי 22 שנה. חבר'ה שמשחקים אותה היום בלשון הרחוב, משחקים אותה דתיים ותראה מה הם עשו לי. לא! לא אתם שלחתם אותי הנה. כי האלוהים שלחני הנה, למה למחיה, למען עסוק היום הזה להחיות עם רב. זה איבט של יוסף. אבל הם עשו לך. הם לא עשו כלום. הם לא יכולים לעשות. בן אדם לא יכול לעשות. יש רק אחד שעושה, עשה ויעשה לכל המעשים כולם. זהו זה. בזה זה מתחיל ובזה זה נגמר. וואי, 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 כמה כיף לאחד שאחד חי ככה. הוא לא צריך כדורים פסיכוטיים. הוא לא צריך כדורים שאני יודע מה רסקיו, רסקיו, ירסקו אותך. אני יודע מה כל מיני כדורים כאלה ואחרים. שום דבר. הוא כל הזמן שלב. זה בן אדם שבלתי, אתם זוכרים שהיו בקבוקים פעם של הקולה בלתי שביר? היה פעם בקבוקים קולה, שהיינו ילדים, היה קולה מזכוכית. זה פלסטיק, זה פלסטיק היה. קולה בקבוקים זכוכית. נופל בקבוק זכוכית עם קולה, אתה שומע פיצוץ, היא מלא. אחר כך המציאו בקבוק בלתי שביר, זה היה בקבוק זכוכית, והוא היה מחוסר, שהוא היה נופל, אז הוא היה דבוק עם דבק כזה, כמו ניילון, שזה היה נופל, אתה יודע, הכל היה נשאר ככה על הבקבוק שבור, אבל הוא לא היה אף זכוכיות. אחרי זה כבר המציאו קנקל, אתם זוכרים? היה כתוב קנקל. וואו, המציאו פלסטיק, וכולם, וואי, קנקל, וואי. היסטוריה. היום הכל פלסטיק. גם המוח נהיה פלסטיק לצערנו, הכל פלסטיק. אנשים קונים סוכה לנצח, שכח לנצח, הכל לנצח, רק האדם לא לנצח, הוא הולך, לוקחים אותו לוקחים אותו לסגולה. מה? הכל נהיה מתחתי. אנשים הפסיקו לחשוב, אנשים על המסכים, אנשים הפסיקו להיות חברים, הפסיקו להיות משפחה, הפסיקו... אתם שם לב לב שהחגים כבר זה לא אותו טעם. הריח של פסח כבר אחרת. הכל שונה, הסוכות אחר, חנוכה אחר לגמרי. איזה אווירה הייתה. הכל הולך ונעלם. מיום שחרב בית המקדש, אין לך יום שאין קללתו מרובה מחברו, בטל טעם הפירות. הכל הולך, הכל נעלם. זה כל יום, אתה רואה את זה יותר ויותר בולט. אנשים חושבים שכמה שהם יותר יברחו מהקדוש ברוך הוא להם יותר טוב, הם לא מבינים שהם בורחים מהטוב. הטוב מולם והם בורחים ממנו. אם אתה בורח מהטוב, מה אתה מצפה שיהיה לך? אותי עזבו מקור מים חיים, לחצוב להם בורות, בורות נשברים שהם הולכים למים. זה המציאות. יוסף הצדיק מבין, דבקות בשם מולידה טוב. אין מצב בעולם שיוליד רע. עשית טוב, צפה לטוב. היי עכשיו בינתיים בדרך, זה אתה בדרך. אוקיי, נכון. בדרך יכול להיות שהוא כל מיני הפתעות לא נעימות. אבל זה לא הסוף. תמתין לסוף עכשיו. היום לעשותם ומחר לקבל שכרם. תמתין. אם אדם היה עושה מצווה מיד היה מקבל שכר, ואדם היה חוטא מיד היה נופל לפיגום על המוח שלו, מי היה חוטא ומי לא היה עושה מצוות? אז נתבטל את הבחירה. מה עושה הקדוש ברוך הוא? צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. הנה, הנה, בבקשה, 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 שתקן, אחי, שתקן. תראה את לפיד, תראה את ליברמן. תראה איזה מכוניות יש להם, תראה איזה משרות, תראה איזה משכורות. יושבים על השיבר, שמים בכיס, מה חסר כיס? מישהו רואה. שם מצוות לקט, שכחה, פאה, לא משנה איך זה נקרא, לוקחים, מה, אתה משוגע? מזכים את הציבור במתן בסתר. מה אתה משוגע? מה הבעיה? כן, דרך השם צלחה. אבל זה לא לאורך זמן. כולם יודעים רבותיי שבסופו של דבר הכל נתבהר, הכל מתיישר. נכון, יוסף היה נרדף, היה בבור, אבל עכשיו... מלך. מן מלכי רבנן, זה המלך האמיתי. זה מלך שאפילו פרעה אומר לו, אני פרעה! רבותיי, זה מטורף, זה לא הגיוני בכלל. אז הוא פתח לך חלון, תן לו מתנה, אופניים חשמליות. אני יודע מה, תביא לו מרצדס. אני פרעה, ויסר פרעה את טבעתו מעל ידו. אתם יודעים מה זה, הסרת טבעת של פרעה? זה כמו הסרת טבעת של אחשוורוש. אני פרעה,
בלעדיי, בלעדיך לא ירים איש את ידו ואת רגלו בכל ארץ מצרים. רבותיי, פרעה נותן לי יוסף את הטבעת שלו. כך! אתה מלך! אתם יודעים איזה מטורף זה? זה לא הגיוני. מה, איפה שמעתם דברים כאלה? אחד בא פתח חלום, יאללה תהיה. בסדר, חזק וברור. אתה רוצה תהיה יועץ שלי, תבוא מדי פעם, תאכל בורקס במליאה, תן לך גם קולה, יאללה תלך הביתה. מה קרה פה? לב מלאכים ורוזנים ביד השם. רבותיי, פרעה רואה כאן מישהו שהולך להרים את מצרים מיליון דרגות. הוא לא טעה. הוא לא טעה. הוא מסתכל, הוא רואה, בואי נזה, מלאך. אתם יודעים מה פרעה עשה? שם את יוסף, מצרים נהייתה הארץ הכי עשירה בעולם. את כל הכסף, כולם מהרעב הגיעו לשם. אתם מבינים מה קרה שם במצרים? כמה כסף? הכסף נהיה כמו חול. חדל לספור כי אין מספר. כל זה הודות ליוסף הצדיק. רבותיי, כשאנחנו נתבונן, אנחנו נראה שתמיד אלה שמסרו את נפשם למען תורה, למען שמו של הקדוש ברוך הוא, אף פעם לא תראה שהם הפסידו במערכה. אף פעם. אם זה המכבים, אם זה מרדכי היהודי שנלחם בתקופה של המן הרשע, אם זה חזקיה המלך שנלחם בזמן של זה, מי שאתם לא רוצים. היום, בימינו, שארית הפליטה שנלחמים למען התורה, ולא משנה, לא עושים חשבון לאף אחד, וממשיכים בחירוף נפש ללמד את ילדי ישראל תורה. אברכים בכוללים ממשיכים ללמוד ביתר סט וביתר אז ללמוד כל הגזרות הכלכליות. הם נראים מסכנים. גם יוסף היה נראה מסכן. בתוך בור, לבן כולו כמו סיד, נראה כמו מת. היו בתוך בור אחר כך, בבור יותר גרוע, בבור של פרעה, 12 שנה בכלא. מסכן, הוא עבוד. כל אחד מסתכל עליו, הוא עבוד. אין קונסוליה, אין אף אחד. ההורים שלא יודעים עליו. מתמיד מה נהיה. ועוד לא מספיק שהוא בכלא, הוא גם עברי, נער עברי, עבד. את מי אתה מעניין? ועד החטא שאתה מואשם בו, זה חטא מטורף במצרים. תעסק עם אשת איש, עם אשתו של שר הטבחים. בואי נה, אתה מת! אין לך סיכוי, כאילו. ותראו מאיפה לאיפה. איך? השם מוריש ומעשיר, משפיל אף מרומם. תדע לך, אין מישהו בעולם שמחליט. יש רק אחד שהוא מחליט. וההחלטה שלו היא החלטה. והיא מוציאה לפועל את המציאות. לא יעזור לאף אחד שום דבר. אין חוכמה, ואין עצה, ואין תבונה נגד השם. יש רק אחד רבותיי שמנהל את העולם. לא ביבי, ולא... ביבי בפרסית זה סבתא. לא ביבי, ולא בנט. אף אחד רבותיי, כולל לבובות. כולל לבובות. אתם יודעים, אני תמיד אומר, העולם הזה זה כמו שחמט. אדם בא, רואה, סוס, טק, מתקדם, טורה, מלכה, טק, מלך, מתקרב, שח, פת. אחרי הניצחון, אתה רואה את המלך עושה כך. הלך, כיסחתי אותה. יאבל, אתה חד-חד פלסטיק. מי אתה? אז הנה, אני ניצחתי. לא אתה ניצחת, זה שזכרים עם היד שלו את השחמד, הוא ניצח, טיפש. כולם זה פלסטיק. כשם לוקח את בנה, תעמוד פה. אני! אז טוב, מה אבל, מי אתה? איזה עשיתי אותך אתם בלתם עוד פעם, אמרתי לך, מה אתה עושה רעש? לפיד! אני! סתם את הפה, נו. מה אתה עושה רעש? ליברמן! תורך! אני! כזה יכול לקחת יוסף, שם אותו? בלעדיי! שתביזת שלי. לוקח את אברהם אבינו? עבר ועפר! לוקח את דוד המלך, תולעת ולא איש! לוקח... הגמרא אומרת לשון מפחידה. תראו איזה מפחידה, הלשון של הגמרא במסכת חולין. אמר הקדוש ברוך הוא, בניי חושקני בכם. מה? אני חושק בכם. למה? שאתם ממעיטים עצמכם לפניי. מה כתוב בפסוק? לא מרובכם מכל העמים, חשק אדוני אלוהיכם בכם, כי אתם ממעט מכל העמים. אתם אומרים, מה זה הפסוק הזה? לא מרובכם, אתם לא כמו כל העמים מרובכם, העמים מרבים את עצמם. נתתי גדולה לחירם מלך צור, אמר אלי על במותיה ודמי לעליון. נתתי גדולה לפרעה ליאורי ואני עשיתיני. כל אחד מהמלכים האלה ישר עשה את עצמו אלוהים. לך הביתה! נתתי גדולה לאברהם, עפר ואפר. נתתי גדולה לדוד, לאהרון ומשה, ונחנו מה. נתתי גדולה לדוד המלך, תולעת ולא איש. אני אמרתי, אדם אתם. אדם ראשי תיבות אברהם, דוד, משה, אתם, אפר, תולעת, מה? הנה השלושה, בכל מלוא דם ותפארתם. אני!
מי זה אני? אני לא בתמונה בכלל. אני שליח קטן של מי שאמר והיה עולם, הוא שלח אותי אליך, אתה רוצה לשמוע את טוב, לא רוצה, הוא יבוא, יטפל לך. זה הכל. איזה יופי זה. מסירות נפש. מסירות נפש. זה השם של המבצע. רבותיי, מסירות נפש. מסירות נפש. נפש בערמית, מי שלא יודע, אם נפשך לומר, נפש זה רצון. למסור את כל הרצונות שלנו. אין לי רצון, יש לי רק רצון אחד. אתה יודע מה הוא? שרצונך יתקיים. אני אוהב אותך, ריבונו שלום, אני רוצה שכל מה שאתה רוצה יתקיים. שאני אעשה את מה שאתה רוצה בגלל שאתה רוצה, ולא בגלל שאני עושה חשבונות ויש לי נגיעות. לעשות רצונך כרצונך, נקודה. שכולם יכירו וידעו כל יושבי תבל, כי נכנתי לך, כל ברכת השבה, כל לשון. זה מה שיעניין את כולם. שום דבר אחר לא. שתחבים לאבן וריק, אלה לא יושיע, כולם מהבולי. זה מנקק לבוד את הקרחת, או מנשק לת הקרחת. הוא הולך שם במשתחווה לפרה, אחרי שעה עושים אותה על האש. האלוהים שלו יצא טעים. בואי נעשה איזה סטייק, חמל לך על הזמן. סטייק אלוהים. סטייק אלוהים אחרים. אתם מבינים מה שקורה כאן? זעזע. אנשים מטורפים. אבל אתה זכית. לא מרובכם מכל העמים חשק השם בכם. לא, אתם לא מגביעים עצמכם לפניי, כי אתם המעט, אתם המעטים עצמכם לפניי. נתתי גדולה לאברהם, אמר לו חפר ואפר. נתתי גדולה לדוד, אמר ואנחנו מה? אמרו, משה ואהרון, אמרו ואנחנו מה? לדוד, חושקני בכם. במי השם חושק? באלה שמקטינים את עצמם, לא אלה שמנבחים חזה. תראה, הוא לא אוהב. גבה העיניים רוחב לבב אותו, לא אוכל, אל תקרא אותו אלא איתו. וזה בדיוק רבותיי המכבים. אחרי הניצחון, תמיד מרן הרב עובדיה עליו שלום היה אומר, פרשת מקץ, תמיד תיפול בחנוכה. מקץ, שנתיים ימים פרעה חולה, מה קרה שמה? פרות השמנות נבלעו על ידי הפרות הרזות. מכבים, הם הפרות הרזות, חלשים, מעטים, והם בעלו את הפרות השמנות, את היוונים. רבותיי, ואני שואל אתכם שאלה, מה היה בהמשך החלום? הפרות הרזות שבלעו את השמנות, קודם כל שתי ניסים היה פה. אחד, שפרה, פרה בולעת פרה. מתי פרה אוכלת בשר? לא אוכלת בשר. פרה אוכלת עשר. זה נס ראשון. נס שני, שהם נשארו רזות כמו אין רק כבתחילה, לא השתנו. בלעה פרה שמנה ונשארה רזה. זה שתי הניסים שהיה אצל המכבים. נס ראשון, שפרה אוכלת בשר בכלל. ממתי כהנים יודעים להילחם? רבותיי, כהנים לא מכירים מה זה מלחמה. כהנים לא צריכים להתאמה בטומאת מת, הם עובדים בבית מקדש, חוץ מלעשות קורבנות, הם עובדים כלום. והם יצאו למלחמה וניצחו ברמות שאין דברים כאלה. דבר שני, מי שהיה רזה ובלע את השמן, הוא צריך לצאת שמן. אחרי שניצחתם, היו צריכים כולם להתגאות. ראיתם מה עשינו? קרקסנו אותם. שמישהו יגיד לי, רבותיי, אם בחנוכה מזכירים את הנס של הניצחון? מדליקים נר חנוכה. מה מפרסמים נס? פח קטן. יאללה, פח קטן, פח גדול. נו מה, אז דלק 8 ימים. אפשר היה להדליק גם... אין תומה, הוא תומה הותרה בציבור. אפשר היה להדליק גם בשמן תמם. מה אתה עושה רעש? ניצחון האור על החושך. מה עם המלחמה? נזכיר אותה. אתה יודע איפה? בלחש, שלא נתגאה. וזה בתפילת 18, תפילת לחש. ממי מתיתי הבן אוכלן גדול, חשבלי ובניו, כשעמדה בכל דבר ראשון עמך ישראל, שכחם תורתיך ולעביר, אתה ברחם איך הרבים, עמדת להם בצרתם, רבת את ריבם, די את דינם, מסרת גיבורים ביד חלשים רבים, מסרת, מסרת, זה כל אתה, אנחנו מעזים, כלום. וואו, זה עם. בום, איזה עם אנחנו. אתם מבינים על מה מדובר פה, זה, אין דברים כאלה. אין דברים כאלה. אדם שמוסר נפש, לא יפסיד, השם תמיד יהיה איתו. אתמול סיפרתי להם בשיעור, אני חייב לספר לכם את הסיפור הזה, שמעתי אותו אתמול וכל כך אהבתי אותו, תשמעו כמה הוא אמיתי. סיפור אמיתי, מלפני 100 וכמה שנים, בפולין. פולין, דאז, היה שם אנטישמיות מטורפת, עד כדי כך שיהודים לא יצאו ביום מהבית, שלא לדבר בלילה. מי שיוצא ביום מהבית, זה כמעט התאבדות. בלילה בכלל. אנשים היו יוצאים מהבית ממש במסירות נפש לדברים הכי חכים וחוזרים בשיא המהירות בפחד נורא והיום. והנה רבותיי, גזרו שם גזרה שהיהודים לא ידליקו נרות בחנוכה. אסור להדליק נרות בחנוכה. אז מה היו עושים? כולם מגיפים את הסריסים, מגיפים את החלונות, יוצאים בתוך הבית למטה, מתחת לשולחן, שלא יבצבץ איזה אור ויבולע להם. פחדו. אבל היה יהודי אחד. אמר, מה? אני?
אני מוכן למות בשביל זה. אני רוצה לפרסם את הנס שלך, ריבונו של עולם. והיא מה? שם נר, פתח את כל החלון, חנוכיה בגודל של חב"ד. מדליק, וואו, איזה להבה. אלה ראו, הם ראו כן תמאו. נבעלו, נחפזו, רעדה אחזתה. מהר, סוסים, דיו, מגיעים שם, פיינה, תפסו אותו, קשרו אותו, הביאו אותו. באו כל הגנרלים, עשו לו משפט צבאי. כל הנוצרים באו, מיליונים. שמחים, דם יהודי. עשו לו משפט צבאי ואמרו, אתה, יש לנו מלחמה עכשיו, אתה רצית להסגיר אותנו לאויב, ואתה מרגל, ואתה מואשם באשמת... איזה ריגול, בן אדם מדליק לראות חנוכה, מברך. מה הוא מברך את האויב? אבל איך תבקח איתם? הוא לא מדבר מילה. הוא לא היה שם, שפטו אותו ואז הביאו אותו. מביאים אותו, אמרו שהוא צריך לעמוד מול כיתת יורים. מביאים אותו, רמותיו קשור ידיים מאחור הרגליים קשירות, מולכים אותו ואיכשהו עובר כל הנוצרים בוז ויורקים עליו, כללים אותו. ואני כחירש לא ישמע או חילם לא יפתח פיו. הולך וכולו רגוע ושלם, שמח. אני קיום את המצווה שלך, שמה אכפת לי? אני מקדשים שמיים, לא מעניין עם אף אחד. הביאו אותו עד לזה, שמו אותו מול הקיר, כיתת יורים, וכולם נוצרים, חיות. מתי הם באים לראות, פתאום הם שומעים דהרות של פרשים. עצור, שנייה, מסתכלים אחורה, הוא צועק להם, השר, שר המלחמה, לעצור! לעצור, לא לראות! מי יכול לעבור על הפקודה? עצור. הוא מגיע, מה תפסתם פה? יהודי שהדליק נרות מרגל, הבאתי לכם עוד אחד. גם זה הדליק נרות, תמות שם. או, המנוצרים היו מבסוטים. אחד פלוס אחד, השתבח שבו לאן. מנה כפולה, יאללה. אומר השר, תקשיבו טוב, תגידו ליהודים, למה הדלקתם נרות? אתם מרגלים? איזה מרגלים, אדוני השר, אני יודע איזה רגל. אנו גרים פה, אוהבים את המדינה, מה יש לנו רגל? הרי אם נרגל, יבואו, ירגו גם אותנו. אנחנו, יש לנו חג. יש לנו יום, יום, יום גדול אצלנו, שהיה לנו ניסים, והשם יציב, אתה אומר, תגידו לראות כל שנה. אתה יכול לבדוק את זה בהיסטוריה, זה כל שנה קורה. מתי היה הנס הזה? מה למה, 2,000 שנה? מה, 2,000 שנה? מה פתאום? זה היה אתמול. מה אתמול? אומר לכל הנוצרים, אתם שומעים אותי? הנס קרה אתמול! איזה נס? אז זה מחפוף לגמרי זה. אולי הוא שתה נס, ונדפק לו המוח, מה? מה? אמר להם אתמול בלילה, אני אסר צבא עם כל הפרשים שלי, היינו באמצע היער, והותקפנו על ידי האויב, ומרוב חושך איבדנו את הדרך ולא ידענו לחזור לעיר וכמעט הרגו אותנו. שתי הנרות של שתי היהודים האלה נתן לנו להבין איפה המקום וברחנו לפה וניצלנו בזכותם. ואותם אתם רוצים להרוג! תתביישו לכם! יהודים, אתם מהיום חברים שלי, תחזרו הביתה, כל מה שאתם צריכים תקשו אליי. פתאום הכל התאבן! מאפלה לאורה! אתה הלכת, והיית בכלב, עשית למען השם. הוא לוקחים אותך להרגע. תמתין, אח שלי. אתה תקבל צלש מהשר. אתה תקבל צלש מפרעה. אתה תקבל כיסא. לא בשביל זה תעשה את זה, לא, לא. לא על מנת לקבל פרס. אנחנו נעשה את זה כך צריך לעשות. סוף הכבוד לבוא. אבל נדע, מי שהולך עם הקדוש ברוך הוא, כי כל קובך לא יבושו ולא יקלמו כל החוסים בך. נדע. נלך עם הקדוש ברוך הוא, רק נרוויח. מי שחלילה יפנה לו עורף, הראשון שיפסיד, זה רק הוא. לא אף אחד אחר. כל מי שמפנה עורף לקדוש ברוך הוא היום, בלתיים. אתם יודעים, מכירים את הסיפור הזה שמישהו רואה איזה אחד, נפל מקומה 50. אז בקומה 30 הוא צועק לו, מה נשמע? אומר לו, בינתיים מעולה. רק שנייה שלי, עוד מעט נראה מה. עוד מעט יהיה חביתה. ממה? מה זה בינתיים מעולה? באוויר, טוב, בוא נראה מה אחר כך. בינתיים מעולה. כל אחד מאיתנו יתחזק, בעזרת השם יתברך, וניקח את הימים הללו, בימים האלה ככה לקחת אותם, ולמלא את עצמנו ביראת שמיים, באהבת השם,
למעלה את עצמנו באמונה, ולא לפחד מאף אחד, ולדעת שיש רק אחד, ותח בה השם אחד, ואל תפחד. מי שפוחד באחד לא פוחד מכל אחד. מי שפוחד לא פוחד מאחד, פוחד מכל אחד. מי שעושה חשבון לאחד, לא עושה חשבון לאף אחד, ומי שעושה חשבון לאחד, לא עושה חשבון לכל אחד. אתם תחליטו מה אתם רוצים להיות. אני בטוח שכל אחד לא רוצה לעשות חשבון לאף אחד, רק לאחד. ואז ודאי רבותיי זוכים לישועת השם. ויהי רצון שכמו שהקדוש ברוך הוא עשה ניסים בעבודתנו בימים ההם, בזמן הזה, כי יעשה עמנו ניסים נפלאות, ויראנו בקצף פלאות, ונראה בקרוב, בבניין בית קודשנו ובתפארתנו, לשמוע את השופר הגדול, תקע בשופר גדול לחירותנו. מה אומר המדרש? מה זה תקע בשופר גדול? מה זה גדול? קטן, לא טוב. למה צריך שופר גדול? יעני שופר אשכנזים פסול, צריך שופר תימני? מה זה? זה עוד פעם, מתימן יבוא, שופר גדול, זה הכל ראיות לתימנים, ציון, מה יהיה איתכם? אבל מה אומר המדרש? שהאיל שהקריב אותו אברהם אבינו, היו לו שני קרניים, אחד קטנה ואחד גדולה. הקרן הקטנה, הקדוש ברוך הוא כביכול תקע בה בממד הר סיני, שמה, וכל שופר חזק מאוד. השופר השנייה, זה שמר אותו לזמן המשיח, וזה תקע בשופר גדול. חוקים לשופר, לקרן השנייה של העיל של אברהם אבינו, שנשמע אותו ככה חזק, חזק, וזה ישמעו כל הגויים וכולם יעשו, ישלשלו. אתם יודעים מה זה מפחד? ישלשלו. כולם ירעדו. ואנחנו קמנו ונתעודד. בעזרת השם רבותיי, מוצאי שבת הקרוב, יש לנו את המסיבת חנוכה שלנו, המסורתית, כמו שאתם מכירים מדי שנה משנה. ואנחנו מחכים לכולם. וכן, מי שבאמת אוהב אותי, ולא רק אומר את זה בפה, אלא באמת אוהב ורוצה לשמח אותי, רבותיי, אני, בשבילי, הלילה הזה, זה כמו איזה כבקרת רואה דרו, ככה לראות את כולם. כולם יקמצו בהולך אותה אנשים, מהשיעורים באור יהודה, מהשיעורים ביהוד, מהשיעורים בקריית אונו, מהשיעורים בראש העין, לא משנה. כולם מחוברים. אתה בא, אתה רואה את כולם, אתה אומר, ישתבח שמך לעד. עכשיו הייתי בשכונה, אתם לא יודעים כמה דרישות שלום אני מקבל, בזמן האחרון, לא יודע, פילי פלאות. היה מסיבת חנוכה, הילד שלי בתלמוד תורה, איזה קידוש השם. יצאתי החוצה, בא לי אחד עם זקן כזה, פאות כאלה. הרב, שלום עליכם, מה? אני חייב לך את החיים שלי, רציתי להגיד לך תודה. אלא, כולם חיים לי את החיים שלהם, מה יהיה? אני צריך לחיות 8,000 שנה. כל אחד נותן לי חיים. אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר, הייתי דן לך, אני חזרתי בתשובה, אני הייתי אלכוהוליסט, הייתי זרוק, הייתי מת, הייתי גר בגבעתיים. תראה איך אני נראה, הילדים שלי בתלמוד תורה, אני נשוי עם ילדים, אני לא מאמין איפה אני נמצא, הייתי גוי, הרב בשיא אטומה. הוא אומר לי, הרב, התחזקתי? לא בעיה לחזור בתשובה. להחזיק מעמד בעיה. כל הבעיות שהיו לי בתשובה שלי, הרב, הדיסקים שלך פתרו לי. כל הזמן שהייתי נופל, הייתי שומע, זה היה מחזיר אותי חזרה לדרך. והיום, הרב, תראה איך אני נראה. אני אברך, אני לומד, טוב לי, כבר בלבולים נעלמו לי. השתבח שמולד. עוד פעם, אני אגיד, אני לא יודע כלום. תאמינו לי, כלום. לא יודע שום דבר מהחיים שלי. הלוואי שהשם יעזור לי לדעת מעט. אני לא יודע שום דבר. מה שאני אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תעזור לי להגיע לכולם. זה החלום שלי. להגיע לכולם. שבוע שעבר ביום רביעי הייתי באשקלון. להסתובב, להגיע לכולם, שכל אחד יקשיב באוזן שלו. אמר לי פעם מישהו, הרב, אתה יודע מה הבעיה שלך? אמרתי לו, מה? אמר לי, אתה מסכן, אמרתי לו, למה? אמר לי, אתה לא יכול לשמוע את הדרשה של הרב זר. תאמין לי, מה היית שומע אותה? היית חוזר בשבוע, אומר לי. אומר לי, אין דבר כזה, באים לשיעור זה, אתה יוצא, בא לך לאכול ברזילים. אמרתי לו, ברוך השם. אמרתי לו, אתה התבלבלת, גם אני מתחזק בשיעורים. אז קודם כל צריכים לדעת, רבותיי, שבאמת החלום שלי זה להגיע לכל יהודי, שיחזור בתשובה, שיכיר את אבא שלו, שיכיר את השורשים שלו, זה החלום שלי. לא רוצה כלום. לא רוצה על זה פרס, לא רוצה כלום. שיכירו את הקדוש ברוך הוא, שיהודים יבינו שעבדו עליהם ולקחו אותם, כי גונוב גונבתי מבית העברים, גנבו אותנו. זה מה שאני רוצה. בעזרת השם ישתבח שנזכה להפיץ את שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם, נזכה לקדש שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם, נזכה שבאמת להגיע ככה רבותיי למצב שיכירו וידעו כל שבט תבל, שכל יהודי ידע, וואו, אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו. וכולם יסלחו להניח תפילין ולשמור שבת, וכל אישה תרצה לשמור טהרת משפחה וללכת בצניעות. והעולם שלנו ייראה גן עדן, בעזרת השם יתברך. אז אנחנו מצפים, אז לכן מוצא שבת רבותיי, באמת אני מבקש מכל אחד לעשות מאמץ, להגיע לידע את האחרים. 7:30 פתיחת שערים, בעזרת השם יתברך, ולמה ונישן רחוד ונחשון בפתח תקווה. מגיעים לשם בעזרת השם יתברך, ובסייעתא דשמיא הערב מלא בסייעתא דשמיא, באמת שיהיה בריא הבן שלי רבי שמואל, מי שמכיר אותו הוא פרפקציוניסט, זה מילה קטנה עליו, והוא מנסה כל הזמן לשכלל ולעשות עוד יותר ועוד יותר, איזה הפקות הוא עושה, באמת, לילה, אתם יודעים, אצלנו במסיבות גם אחרי לא נותנים רק לרבנים לדבר, רוצים לתת הרבה לזמר, לתת את ה...
ניגון שאנשים ייהנו מזה, וגם קצת דברי תורה פה ושם, שיהיה הערב מלא, וזאת השם בלי ידר, אני ככה, גם כן, יש לי את המסע המרכזי לדבר שם, הרב דוד יוסף, הרב גלזר בסוף, כמובן, אתם מכירים אותו שהוא גם כן יודע לסחוף את הקהל להצחיק, גם יהודה שוגרון שם, גם כן ישמח את הקהל, כל זה ככה, לתת לאנשים את ההרגשה הטובה הזאת. יהי רצון שנזכה לקדש בו ברבים, בהצלחה מרובה, בלי שום תקלות בדרך, בכל אשר נעשה נצליח, אמן, כן יהי רצון.